תשמע, שומע. התחלתי ללמוד איטלקית. אני ופצ'קין. אתם עושים את השיעורים ביחד? אתמול עשינו את השיעורים ביחד, כן. אבל למרות שאנחנו כאילו לא באותו מקום, רגע, תכף נדבר על השיעורים. למה אתה שואל? כי אני ואת עשינו ביחד שיעורים ביידיש. נכון. יש משהו בזה שעושים ביחד, מאוד עוזר. שמעורר... נכון. סוג של תחרותיות, ומצד העזרה הזאת של אחד לשני, וצחוקים ועניינים. אבל זה נורא הזכיר לי באמת איך אנחנו התחלנו, והיו לי כמה מחשבות סביב הדבר הזה, שאני מעוניינת לחלוק איתך. בבקשה. אנחנו לומדים בזום, אבל לא משנה, זה סתם בגלל שאני במקצוע כזה, שאני לא יכולה להתחייב לשעה קבועה בערב. אפשר ללמוד בזום. זה בסדר, כן. את ראית איך זה פרונטלי, כמה זה מדליק. ברור, אבל אין לי ברירה, כי אחרת אני אפסיד, אתה יודע, יש לנו מקצוע לא אחיד, ואז אם יש לי 3 חודשים קורס, אני לא יכולה להתחייב שכל יום שלישי בערב אני יכולה לבוא. אז בזום השיעור מוקלט, ואז גם אם אני מפסידה, וזה בבוקר, אני יכולה מקסימום להשלים. אתה מבין? בקיצור, לא על זה הסיפור. הסיפור הוא, הקטע המטורף הזה, שאנחנו מוצאים את עצמנו, בעצם אני לא יודעת מילה איטלקית. כאילו, אני יודעת מילים כמו שכולם יודעים, הבנתי, וזה לא... מקרוני, כן. בדיוק, ספגטי. וזה קורס למתחילים, אז כל 15 אנשים בזום, אולי להוציא 2 או 3 שקצת הרגשתי שהם יודעים יותר, הם כמונו. גילאים? גם כמוכם? כן, פחות או יותר. מעניין. זה של השגרירות? לא, של האוניברסיטה הפתוחה. אוקיי. כל אחד עם הסיפור שלו, למה הוא רוצה ללמוד. עכשיו המורה נורא נחמדה, היא איטלקייה שנסועה לישראלי, עכשיו אנחנו יושבים, והיא מדברת בעברית ומסבירה הכל את האיטלקית, מה אנחנו עושים, וזה כבר אתה נהנה ואז מתחילים. ובמשך 2 וקצת, כי ההתחלה הייתה הוקדשה לפרוצדורות, אתה רק לומד לשאול, להגיד, קוראים לי יודע, איך קוראים לך? עכשיו, יש באיטלקית צורה פורמלית ואפורמלית, בסדר כמו אבו בצרפתית, זאת אומרת אם זה בן אדם שאתה לא מכיר או מבוגר לך, אתה צריך לפנות אליו בכבוד, שזה משנה גם את השם גוף וגם את הפועל, זאת אומרת יש שם עניין. התחלנו. בדיוק, התחלנו. ואז כל אחד אומר, ויש ספר וצריך לקרוא ממנו, ומחלקים אותנו, באיזשהו שלב היא מחלקת אותנו לחדרים קטנים, ששם כל אחד, בזום הכל, 2 אנשים או 3, ואנחנו צריכים לנהל שיחה, ואיש לא יודע מילה, חוץ מלשאול, איך קוראים לך? ואנחנו במשך עכשיו, היא עוברת את כל החדרים, אז לוקח זמן עד שהיא משחררת אותך, מהחדרים האלה. אז אתה תקוע בחדר. תקוע בחדר, שכל מה שאתה יכול להגיד זה... נו, תגידי איך אומרים. יוסונו אודיה, קומו תקיאמי, זה בלא פורמלי, וקומו לקיאמה זה, ושלא לדבר על זה שזה CH, וצריך לזכור באיטלקית שזה ואז לא יוצא בין הכלל, אחד לא כולם, 1 או 2 מתעקשים צ'יאמה, ואז כולם מתקדים לו, זהו, אז איך קוראים לך, איך קוראים לך, ואז פיאצ'רה, נעים מאוד, וזה חוזר על עצמו במשך 10 דקות. עכשיו, זה כולם אנשים שאתה רואה שכל אחד לפחות איזה 12 שנות לימוד בחיים, ולמד מקצוע, והחוסר אונים הזה. עכשיו, אתה רוצה עוד לדבר, כי היא אמרה, תדברו, אבל אין מה להגיד. אז יש מין שתיקה כזאת, ורואים אחד את השני, ומדי פעם מישהו אומר, עוד פעם אומר, קוראים לי דודי, איך קוראים לך? אז אם הוא אומר לי סניורה, הוא צריך לפנות בכבוד, ואם הוא לא אומר לי סניורה, אבל זה פחות או יותר המנעד. וחשבתי על הכמות, למה זה כן אני ממליצה ללמוד שפה, מהסיבה, חשבתי המון על שיחות שהיו לנו על כל מיני דברים, אנחנו כמעט לא שמים את עצמנו יותר במצבים של חוסר ידיעה, מוחלט. פתאום התחלתי לחשוב על זה. לא הבנתי. אנחנו לא מגיעים כמעט למצב שאתה עומד בסיטואציה שאתה לא יודע כלום ואתה מתמסר לדבר. אתה נוסע למקומות שלא היינו, אתה בעצמך סיפרת לי על הרזולוציה שאתה נכנס אליה כשאתה נוסע למקום שלא היית אף פעם, אתה נכנס לגוגל, ורואה מה זה,
בעוד שפעם אתה פשוט הגעת למקום, ואז התחלת לבדוק אותו. התחלת, אבל היית לפרק זמן מסוים, שהיית במקום של חוסר ידיעה מוחלט. אבל אי אפשר היום. אבל השאלה אם לא כדאי לנו, מדי פעם, לשים את עצמנו במצב הזה, של גילוי מיידי, פשוט להיות בדבר, וכמו ילד, כמו תינוק. פשוט להיות שם, ואז לראות איך אתה לומד, הדבר הכי קרוב לזה, וגם זה כבר לא כמו שהיה פעם, זה המקצוע שלנו, שאנחנו פשוט באים, טבולה רסה, אתה לא יודע עוד מי הדמות, מה הדמות, ואתה כן נותן לעצמך להיות במקום הזה של החיפוש. זה גם כבר לא כל כך, כי אנחנו הולכים אתה יודע, מחוזות המוכרים שלנו, להחלטות הוותיקות שלנו, כמה פעמים אנחנו באמת אומרים, מההתחלה, חלק. ואני חושבת שאולי אני מתחילה להבין, למה נורא ממליצים בגיל מבוגר, ללמוד שפה, או ללמוד מוזיקה, או ללמוד יש לך דברים שאתה יכול, ואולי כן להחליט שנוסעים לחוץ לארץ, לא לדעת יותר מדי, אלא לא לתכנן יותר מדי. תראי, אתה יודע, זה העניין של ההחלטה, וזה מפחיד. כן, בעיניי זה עניין של תזמון בכלל. כלומר? חוסר הידיעה, פעם לא היה לנו את האמצעים, אז חוסר הידיעה היה, אם היית נוסע לאיזשהו מקום, עד שלא הגעת אליו, היית בחוסר ידיעה לגביו. היום האפשרויות הן כל כך נזילות וקיימות, שרק אתה אומר את המילה של המקום, אתה מקבל, נופלת עליך אינפורמציה מכל המחוזות, ואתה מהסקרנות, כי זה מקום שאתה נמצא בו שהוא כלום, אתה מיד הולך לשם. כך שבאופן, לכן אני אומר, זה עניין של זמן. הזמן פשוט היום מאוד מאוד קצר, הזמן שאתה אבוד לרגע. והרגע הזה שאתה אבוד... ואולי צריך את זה, סתם בשביל, אני לא יודעת... כן, נשמע לי רומנטי. זה נשמע רומנטי, נכון? אני לא יודעת למה צריך את זה, יכול להיות שזה סתם קשקוש. אני אומר, זה נשמע רומנטי, זה נחמד, העובדה של הגילוי. תשמעי, אנחנו נסענו לאנטארקטיקה בדיוק בגלל הרגעים האלה, ושם חווינו את זה. כי עם כל זה שידענו לאן אנחנו מגיעים, רק בשטח הבנו את העוצמה שלא קיבלנו מהאינפורמציה שהגיעה אלינו מתמונות ומווידאוים. ההבדל הזה הוא לפחות כן שיחק לטובתנו. בכל מקרה, מה שלי זה עשה, התחושה בבוסרית הזאת של לימוד השפה, שאני לא יודעת כלום חוץ מלהגיד איך קוראים לי, חוץ מתסכול מסוים, אבל תסכול שהוא משמח אותי, כי זה קצת כמו להתחיל משחק מחדש, ואני שואבת איזו הנאה במקום הזה של אני לא יודעת כלום. אני חושב שאותי במחשבה לאחור שאני מנסה לדמיין את עצמי באזורים האלה, אותי זה מלחיץ. נכון, אני זוכרת את השלב ביידיש שאמרת, אני לא מתקדם. אני תקוע קצת. אני תקוע, זה כן עושה לי מוטיבציה. כי אני כל כך, אני לא יכולה, אני אומרת, מה, את ככה תמשיכי לשאול אנשים לנצח איך קוראים להם ותגידי איך קוראים לך, אז בוא נלמד עוד משהו, בואי נרד, בואי תסיקי, אם אומרים ככה את זה אולי, אני חושבת שבגלל זה אני לומדת שפות מהר, כי אני נורא מהר רוצה להדביק את הפער, אבל... יש לך גם תופעת האומץ. שזה בלימוד שפות. זה אומץ לטעות. אני אומר, תופעת האומץ, אני אתחיל לדבר, מה אכפת לי אם טעיתי, העיקר שאני מדברת. אתה חושב שזה ובסוף, אומץ? כן, כי... לא, זה לא אומץ, זה עניין של חוצפה, אומץ, לא יודע איך להגדיר את זה. להסכים לעשות משהו בפומבי, שאתה יודע שאתה לא הכי טוב בו. ואני חושבת ששם יש לך קושי. תגדירי את זה שוב, כדי שאני אנסה להבין איפה הקושי שלי. אני חושבת, להסכים להיות במקום, להסכים לטעות להסכים להראות את החוסר, את החולשה שלך, את הדפקט שלך. אז מה זה אם לא אומץ, אבל... וואלה, שאלה מעניינת. אני לא חשבתי אף פעם על אומץ במובן הזה. אומץ, חשבתי שזה... אני כמובן אטען שזה לא רק מאומץ, היא לא מסוגלת, היא לא מדברת עם אנשים. כן, נכון, יש גם רצון אז... טוב, זה סיפור אחר, כל קלושר ברחוב היא נדבקת אליו. אבל זה לא רק זה. אני חושבת שכולם רוצים לדבר עם אנשים, אבל עד שאתה לא בטוח, לא, עזבי לשוחח, זה לא עכשיו שאני אדבר איתם על דנטה, אבל אתה רוצה לשאול במדינה, תשמע, איטליה זה דוגמה מצוינת למדינה, שאתה טיפה יוצא מהערים הגדולות, וגם בערים הגדולות אנשים לא מדברים אנגלית, אתה לפעמים מתקשה להסתדר שם, זה לא הולנד או סקנדינביה, שכל אחד מדבר אנגלית, ואתה רוצה גם משהו בך, כשאתה בא למדינה שאתה נהנה בה, אתה רוצה, זה חלק מהחוויה, עכשיו בא הקטע שאתה אומר, אני אראה אידיוט.
אני אראה אידיוט. זה אני חושבת הפחד. לי לא אכפת להיראות אידיוטית, ורוב האנשים גם מקבלים את זה מאוד, תחשוב אותך מול בן אדם שלא יודע עברית, אתה בז לו? אם מישהו בא לא, ממש לא, נכון, אני מנסה לעזור לו. נכון, כן. אבל אתה לא תדבר... אני לא אהיה במצבו. נכון, כן. עכשיו זאת השאלה, למה? המקום הזה... כנראה מאותה מידה שאני לא רוצה להיות במצב לגמרי נקי מכלום להרבה זמן. מה זאת אומרת? כמו שדיברנו קודם, להיות ברגע בחוסר ידיעה. בחוסר ידיעה, בשליטה. אני ישר אשאב את האינפורמציה, למלא את זה. שליטה. כנראה. אבל אתה, אם יש קלישאות שהן נכונות, אז במובן הזה זה שזה שפה, זה בדיוק הדוגמה למקום שאם אתה לא מתרסק, אתה לא מתקדם. נכון, מסכים איתה. אתה מבין? כן. אתה לא יכול ללמוד שפה בלי לדבר אותה לא טוב. נכון. אז... אוקיי. טוב.